הנה, טוב, אז אני מתחיל מההתחלה. אז שלום לכולם, ערב טוב, אנחנו כבר בסשן בין העשירי ל-15 בוובינר השבועי שלנו. שני נושאים מקדימים. אז קודם כל, בשבוע שעבר, בדיוק בשעה הזאת, טיפלנו בהנחתה שהייתה לגבי נושא המדען הראשי וגם קהילות, מטה הקהילות, ונעשתה באמת פעילות מאוד מאוד רחבה על ידי גם ארגונים, גם חברי ממשלה, גם אנשים פרטיים, גם חברות, באמת כל אחד נתן פה יד וכתף. אפשר היה לראות את התוצאות של זה באמת בכמות התקשורת שטיפלה בנושא הזה של תקציבי המדען הראשי, שבאמת הייתה מעבר לפרופורציה של תקציבים של 100 מיליון שקל, אבל מסתבר שלפעמים לציבור יכול גם להשפיע, לא תמיד, לא צריך להיסחף, אבל במקרה הזה, לשמחתנו הרבה, למעשה הקיצוצים לשנת 2024 בוטלו, זאת אומרת תקציבי המדען של כל המשרדים הרלוונטיים, כולל משרד האנרגיה, ושוחחתי הבוקר עם יעל, ונראה לי שמאוד הוקל לה, התקציבים חזרו למתכונתם המקורית. מה שכן, במהלך החודשים הקרובים, יש ועדה בראשות המדען הראשי של משרד המדע שתטפל בנושא של הקמת קרן, סליחה, הקמת קרן לאומית. להערכתי, המאבק עכשיו, הקרן הזאת תקום, come hell to high water, ויכול להיות שגם צריך אותה. אבל המאבק, להערכתי, צריך כרגע להתמקד בעניין שהקמת הקרן לא תביא, לא תבוא על חשבון תקציבים של מדענים ספציפיים בדיסציפלינות ספציפיות, כמו אנרגיה, חקלאות וכדומה, ונראה לי שזה כרגע כבר מאבק שהוא לא דחוף, זאת אומרת, הוא לא שצריך לעשות אותו מחר בבוקר, אבל בהחלט בחודשים הקרובים, במקביל לפעילות הוועדה, אגב, מתי שהיא תקום, ואם היא תקום, אנחנו מכירים שיש הרבה מאוד ועדות שמכריזים עליהן, שבעצם נשארות על הנייר. בכל מקרה, במקביל לפעילות של הוועדה, אנחנו, כל מי שעסק בעניין, צריך לרתם כדי לוודא שהמקור התקציבי לא יהיה מתקציבי המדע. זה עדכון אחד. העדכון השני, שאני מעדכן כל שבוע, אז אנחנו ממשיכים בפעילות שלנו לגבי חוברת הפרויקטים לחבל תקומה, כאשר המהדורה הראשונה של הפרויקטים תכיל בין 10 ל-12 פרויקטים, שמה שמאפיין אותם זה א', שהם בעלי התכנות טכנו-כלכלית, זאת אומרת, לא דברים שעוד צריך לפתח וכדומה, זה דבר אחד. ודבר שני, שהוא אולי הכי חשוב, ולפעמים המון המון ארגונים, כולל אנחנו, עובדים על הנושא של האנרגיה, מתוך ראייה כללית מה טוב ומה צריך לעם ישראל ומדינת ישראל וכדומה, וגם אנחנו שוכחים שבקצה, בסוף יש תושבים, ולא בטוח שכל מה שאנחנו מציעים זה גם טוב להם או מועיל להם וכדומה. אז אנחנו גם בוחנים את הפרויקטים בעיניים של האם הם משפרים את מצב תושבי החבל. מה זה נקרא לשפר את מצב תושבי החבל? אחד, גורמים להפחתת עלויות, או שניים, גורמים לעלייה למקורות הכנסה חדשים ולמקורות תעסוקה חדשים ומדיסציפלינות שעד היום לא היו בחבל. אז לאור הקריטריונים האלה אנחנו באמת מתקדמים, ואם נצליח לעמוד בלוח הזמנים שהגדרנו לעצמנו, אז בסוף ינואר נפיץ, וכמובן זה יהיה באופן שקוף לכולם. עד כאן שתי ההקדמות, וכרגיל נתחיל מהסוף. בשבוע הבא יש לנו וובינר עוד פעם עם אנשי חו"ל, הפעם זה להערכתי מאוד מעניין. בשבוע הבא ייתן לנו חבר הנהלת דיטק, דיטק זה חברת החשמל האוקראינית, ייתן לנו סקירה על ההשפעה של מלחמת רוסיה-אוקראינה על הגריד, על הגריד המקומי, מה קרה, איך הם התארגנו, איך הם חושבים שצריך להתארגן בעתיד, מאוד מאוד רלוונטי לתקופה שבה אנחנו נמצאים. מאוד ממליץ לכולכם להשתתף, כי בין היתר זה לא יוקלט על פי בקשתם, ולא יכול להתווכח איתם בנושא הזה.
עד כאן ההקדמות. גדי, תודה שהצטרפת אלינו והסכמת לתת לנו את ההרצאה. בבקשה. אני מצורף כבר הרבה זמן אליכם, אלינו. כן. תודה רבה באמת על ההזדמנות. במסגרת הוובינרים האלה אנחנו עוברים בגדול לשני סוגים של פעילויות או של מצגות. אחת היא טכנולוגית יותר, ולפני שבועיים או שלושה עודד נתן פה את המצגת שלו על NT-TAU, ובשבוע שעבר קיבלנו את הצד השני, וזה צבי הברון שנתנה לנו את התפיסה שלה לאן הולכת רשת החשמל וכל הדברים האלה, ואני מוצא את זה מאוד מאוד מעניין ומאוד מועיל, כל הוובינרים האלה. אז תודה לאנרג'י.קום שמאפשרת את החלוקת מידע הזאת בין כולנו, בין כל החברים, שזה שילוב של אנרג'י.קום ושל Ignite the Spark, כן, יש פה גם חברים מפה וגם מפה. אני הולך לדבר היום על המאגר או הריסורס הגיאותרמי כמישהו שאפשר לעשות איתו חשמל, מה שאורמט עושה הרבה מאוד שנים. המצג שלי באנגלית, אני אדבר בעברית. יש לי הרבה סליידים, אבל חלקם אני אעבור מאוד מהר, כי זה מצגת שאני נותן לא רק פה, אם כי שיניתי אותה במיוחד בשבילנו בכמה דברים. נראה, אני מקווה שזה יעניין את כולם. בואו נתחיל. אוקיי. מה על מה נדבר היום? אני אתן אינטרדקשן קצר מאוד לאורמט, מי אורמט, מה היא עושה וכולי, נדבר טיפה על ה-clean energy, green energy, רק בשביל לחדד את כמה דברים שלא תמיד עכשיו היו ברורים לכולם, ואז נדבר על המקור הגיאותרמי, מה הוא, מאיפה הוא מגיע ומה אפשר לעשות איתו, ואחרי זה מה זה פרויקט של להקים תחנת כוח ממקור גיאותרמי, ולסיום מה שהרבה יותר רלוונטי לישראל זה כל נושא של על אותה טכנולוגיה, איך אנחנו יודעים גם להשיב חום אבוד מתעשיות ולהפיק ממנו חשמל. כבר אפ פרונט אני אומר, לצערנו בארץ עד נכון להיום לא מצאנו מקורות גיאותרמיים שמתאימים לייצור חשמל. יש בארץ גיאותרמיה, לא מצאנו כזה דבר. יכול להיות שאם יחפרו לעומקים מאוד מאוד גדולים, אולי יגיעו לטמפרטורות או לפלואו שנתון נכון, שמתאימים, אבל זה לא קורה כרגע. אוקיי? בקצרה מאוד על אורמט, חברה שקיימת מ-1965, היא ציבורית בבורסה של ניו יורק. הייחוד הגדול של אורמט זה שהיא גם מקימה תחנות מאלף עד תף ומפעילה אותו ומוכרת חשמל, ויש לנו קרוב ל... היום זה כבר יותר מ-1.2 ג'יגה, היום אנחנו כבר קרוב ל-1.4 ג'יגה, של אורמט, שמפעילה אותה עם צוותים שלה ומוכרים חשמל, רובם גיאותרמים, אבל לא רק. רג זה מהשבת חום אבוד מחום תעשייתי, גם פה יש לנו, והחלק השני, אנחנו מוכרים את הפתרונות, מתכננים פתרון, מוכרים אותו ללקוחות שהם אלה שהם מקימים את התחנה. יש לנו כ-1,500 עובדים בכל העולם, 600 פה בארץ. אוקיי, זה המקומות שאנחנו בזורים בהם בעולם. מה שאתם רואים פה בישראל זה המפעל שלנו פה, שיש לנו כאן מעבדת סטורג', שגם בזה אנחנו מתעסקים קצת בסטורג', וכל הגגות של המפעל כולם הם PV, אנחנו מספקים 3.1 מגוואט פיק במפעל אצלנו, כמובן כחברה נקייה זה די מתבקש שנעשה לכזה דבר. זה המפעל שלנו ביבנה, כמו שאתם רואים, כל הגגות, מפעל ייצור, אני חושב שאני מאוד גאה להיות במפעל שהוא באמת לתפארת מדינת ישראל, מחרטות וקרסמות ברמה שלנו ולאישקר יש פה בארץ בלבד, ויכול להיות שזה אפילו במזרח התיכון ברמה מאוד מאוד גבוהה שמתאימה למנועים סילוניים. מה אנחנו מייצרים פה? למעשה אנחנו מייצרים את כל מה שקשור בתחנת הכוח מלבד הגנרטור והברזים. זה שני דברים שאנחנו קונים בחוץ. מחליפי חום, קרסומות שמייצרות את הטורבינות, אנחנו עושים את הטורבינות שלנו, הן מאוד מיוחדות, קו הרכבה לטורבינות, כל הלוגיסטיקה, מצנני אוויר, רוב התחנות שלנו מקורות אוויר ולא מים. הכל פה ביבנה. אוקיי. אני מקווה שזה היה מספיק קצר על אורמט שתתרשמו. גיאותרמיה. המקור הגיאותרמי הוא אחד מהבודדים שהוא באמת בייסלוד אמיתי ל-Renewable Energy. זאת אומרת, 24-7,
התחנות שלנו עובדות year round, תלוי מאוד באיזה סוג המקור, צריך אולי לעצור אותם פעם בשנה ליום יומיים בשביל ניקוי של מחליפי חום. אין לתחנות שלנו overall כמו שיש לתחנות קיטור, אולי צריך פעם, לא אולי, צריך פעם אולי בין 4-8 שנים הניסיון שלנו לעצור את התחנה לגג 5 ימים בשביל להחליף bearings ואטמים בטורבינה ובגנרטור, זה הכל. זה רמת ה-availability לקוחות, ואנחנו מדווחים על יותר מ-97% availability לתחנה. מאוד מאוד מסובך, התחום הגיאותרמי הוא הרבה יותר מתוסבך, בטח שמאשר להקים יחידת PV, זה מולטי דיסציפלינרי ואנחנו נסתכל על זה, הרבה מאוד ידע מושקע בזה, התפעול של התחנה הוא באופן יוצא דופן זול וקל וסטייבל פוראבר, זאת אומרת יש לנו תחנות בנות קרוב ל-40 שנה שעדיין מספקות את אותה רמת חשמל כמו שהיו בתכנון הראשוני, בתנאי שמנהלים את התחנה ואת המקור, את הגיאותרמיה כמו שצריך. כשאתה מנהל את זה נכון, אתה יכול להגיע למעשה לסוג של כמעט פרפטום מובילה. והיתרון הנוסף של המקור הגיאותרמי, כאשר משתמשים בו לייצר חום, אנחנו לא מנצלים את כל החום, וגם יש חום שיעורי מתהליך יצירת החשמל בגיאותרמיה, ואותו אנחנו יודעים לנצל למטרות אחרונות, מה שנקרא מולטי אפליקיישנס, למשל לחימום סביבתי, לחממות, לייבוש מזון וכיוצא בזה, וכמובן זה מגביר את האפקטיביות ואת של הניצול החום. אז זה הגיאותרמיה. בקצרה, מה זה green ומה זה clean? כל הפרמטרים שאנחנו צריכים כשאנחנו באים לבחון מה זה לאנרגיה מתחדשת נקייה, אנרגיה מתחדשת ירוקה, יש הרבה מאוד דיונים מסביב לזה. אני מביא פה רק בתור דוגמה את המים. תראו, יש היום 3 סוגים שונים של ייצור חשמל בשימוש במים, והם ברמות זיהום וברמות השפעה סביבתית שונות לחלוטין. כלומר, הכי טוב זה הריבר. זה ימני בצד ימין למטה, אתה לוקח קצת מים מהנהר, יוצר את הפוטנציאל הגבהים, מעביר את המים דרך טורבינה, מאוד קלה, מאוד פשוטה, מינימום הפרעה לסביבה, דרך הטורבינות האלה הדגים יכולים לעבור, הסבים יכולים לעבור, אם כי רצוי לעשות איזה פילטרציה, ואתה מושיב את המים חזרה לנהר, קצת יותר במורד הזרימה, אבל ללא שום פגע. זאת האנרגיה הכי זולה והכי נקייה שקיימת whatsoever. והיא גם הכי עתיקה, כי אם תחשבו על זה, בתל דן אנחנו מוצאים תחנות לא יוצרות חשמל, אלא קמח בנות 2000 ויותר שנה. הדבר השני שהוא הגשרים, כאשר אתה עושה סכר של מים, הפגיעה בסביבה היא הרבה הרבה יותר גדולה. כמובן שאתה יכול לעשות הרבה יותר חשמל, הרבה יותר השקעה גדולה, אבל יש פגיעה הרבה הרבה יותר גדולה בסביבה. והנושא של pumped hydro, האנרגיה שאובה, זה כבר סיפור אחר לגמרי, זה גם ממים, אבל זה מודל עסקי וכלכלי לחלוטין שונה. כך שאותו סוג של אנרגיה מתחדשת, אפשר לבחון אותה ברמות שונות של עד כמה היא נקייה, כאן יש את הרשימה, אני אעביר אחרי זה את המצגת עמוס דניאל, שמי שירצה יוכל לקבל אותה, ובאותה דרך אנחנו בוחנים למעשה את כל האנרגיות המתחדשות שאנחנו מסתכלים עליהן. אז מה הרעיון שעומד מאחורי גיאותרמיה? מאחורי גיאותרמיה הרעיון הוא שמים שחדרו לאדמה מאיזושהי סיבה, מתאספים על איזשהו אקוויפר, על איזשהו אזור שהוא לא מחלחל יותר, כאשר מתחת נמצא איזשהו גוף שמחמם אותם, את הסלעים של הסביבה, לבה או איזשהו גורם אחר שבא מתחת, מלב כדור הארץ, הוא מחמם אותם, צריך לבדוק איפה זה נמצא, קודחים באר ההפקה, יש בארות הפקה ישרות, אתם רואים את האחבר שלי, נכון? כן? יש בארות הפקה ישרות, יש בארות הפקה שהן מוטות מכל מיני סוגות, directional, יש להם יתרונות, חסרונות, עלויות וכיוצא בזה, אוספים את מה שאנחנו מקבלים מלמטה, שהוא יכול להיות רק מים חמים, הוא יכול להיות מים חמים באנטלפיה גבוהה יותר, ולכן כאשר הם עולים כלפי אדמה אפשר להפיק מהם גם קיטור, ואת זה מעבירים לתחנת כוח, התחנה משתמשת בחום, מייצרת חשמל, ואת אותו, כל מה שיש פה,
פשוט מקורר יותר, עושים הזרקה במקום ששוב הגיאולוגים אומרים לנו שהכי כדאי לעשות את זה. במקרים טובים אנחנו מקבלים, עושים מה שנקרא tracer test, שמים מרקרים במים ואז מקבלים אותם אחרי איקס זמן, עולים חזרה בבאר הפקה שלך, ואז אתה מגלה שיש כאן סוג של אותם מים חוזרים אליך חמים, אם כי יש מקומות שבהם יש זרימה כזאת מתחת לקרקע שהמים פשוט עוברים. אנחנו בשביל לייצר מקום כזה שהוא מיוצב מאוד, אנחנו צריכים לדאוג שתהיה טמפרטורה סביבה, הפרמביליות, כלומר רמת החלחול של המים, הזמינות שלהם תהיה כזאת שזה מתחדש באמת, ושהלחץ יהיה כזה שאפשר יהיה לעבוד איתו. אוקיי, זה הדבר הכי בסיסי לגבי הגיאותרמיה. כבר אתם מבינים שבמקום שאין מים כאלה, אי אפשר לעשות תחנה גיאותרמית. היסטוריה קצרה מאוד של הגיאותרמיה בעולם. תחנה הראשונה ב-1905 באיטליה, באלארדורלו, קימו. חשמל מסורתית עשו מקיטור. לכן כשהאיטלקים הסתכלו על הקיטור שיוצא להם מהאדמה באזור של לארדורלו, הם אמרו, וואלה, בואו ניקח את הקיטור הזה, נעשה ממנו חשמל. לקחו את הקיטור הגיאותרמי והכניסו אותו לתוך טורבינת קיטור. וככה עשו חשמל מגיאותרמיה עד למעשה 1981. התחנה הזאת, לארדורלו, עד היום נמצאת שם, עשו לה כמה שיפורים כמובן עם הזמן, ועד 51, כלומר כמעט 50 שנה, לא היה איזושהי התקדמות משמעותית. אני חושב שזה מכמה סיבות. קודם כל, דרישה לחשמל לא הייתה כזאת גדולה, והתפיסה הייתה להקים תחנות כוח ענקיות ליד מקורות מים, כי הקירור היה קירור מים. בין שנות ה-50 ל-60 התחיל הנושא של הגיאותרמיה לחדור, ובארצות הברית התחילו לקום, והיה פעם ראשונה שהיה תחנה large scale, כן, 11 מגוואט של גיאותרמיה בארצות הברית בגייזרים. עד 84 שוב לא היה משהו מיוחד בעניין הזה. רוב התחנות הגיאותרמיות היו מבוססות על קיטור. את המים החמים שיצרו משם זרקו. מים שאנחנו יודעים, בטכנולוגיה שלנו אנחנו מפיקים מהם הרבה מאוד חשמל. ובארצות הברית התחילו להבין את החשיבות הזאת, והתחילו לקום כל מיני גופים, ארגונים, התחילו לדבר על רגולציות ועל supporting policies וכל מיני קרנות וכולי. אורמט ב-1981 הציגה בפני ה-DOE, משרד האנרגיה האמריקאי, פעם ראשונה באימפריאל ואלי בקליפורניה, תחנה שמבוססת על ORC, Organic Rankine Cycle, על הטכנולוגיה של אורמט, והם הוכחנו שאפשר להפיק חשמל מטמפרטורות של כ-150 מעלות. וזה היה כל כך מוצלח שתוך שנה אנחנו החזרנו את ההלוואה שלקחו בעניין הזה. התחנה העסקית האמיתית הראשונה אורמט הקימה בוובוסקה ב-1984, זה 1.3 מגוואט. התחנות האלה התבססו בעיקר על שימוש בנוזל, בבריין, בתמלחת, שתחנות הקיטוריות זרקו החוצה כי לא היה להם שימוש. רובם בטמפרטורות של בין 130 ל-160 מעלות, שפשוט היו שופכים אותם החוצה ואמרנו, תנו לנו את זה, אנחנו נפיק לכם את זה. 1993, אנחנו פעם ראשונה מראים בסטימבוט ליד רינו בנבדה, תחנה גדולה יותר שמבוססת אך ורק על ORC, Organic Rankine Cycle, שהפיקה 23 מגוואט. היום האזור שם מפיק 100 מגוואט של 7 תחנות שונות, וב-1993 כתוצאה מזה אורמט יוצאת לבורסה. מאז ועד היום התחום הגיאותרמי גדל מאוד בעולם. היום סוף 20, יש לי את הנתונים רק עד סוף 22, עוד לא קיבלתי את כל הנתונים על 23, אנחנו מדברים על 16.2 ג'יגוואט חשמל שמופק מתחנות גיאותרמיות בעולם, גם בטכנולוגיית קיטור וגם בטכנולוגיה של ORC. אין ספק שזה אחד ה... שוב, הבייס לוד הטובים שאפשר להשתמש בהם באותו, שוב אני מדגיש, במקומות שבהם יש גיאותרמיה מתאימה, רק לשם הדגמה, מבחינת הקרבון פרינט, פוט פרינט, תחנה שלנו, כן, מבוססת ORC, היא פולטת טיפה, ממש טיפונת של CO2, אם בכלל, ותראו את זה, איך זה יחסית לתחנות פוסיליות,
על אותו סדר גודל. זה אחת הסיבות למה זה באמת רניובל ורניובל טוב. אז מה היתרונות שיש לנו משימוש בתחנה גיאותרמית? כמו שאמרנו, אנרגיה מתחדשת. הרגולציות בכל המדינות שזה רלוונטי היום להם, יש רגולציות טובות, יש אינסנטיב, יש תמריצים לתעריף החשמל. הפוטנציאל הגיאותרמי בעולם היום הוא יכול לגדול ביותר מפי 10 ממה שקיים היום, יש עוד הרבה הזדמנויות לגיאותרמיה בעולם. הטכנולוגיה מוכחת, טכנולוגיה טובה. הבעיה הייתה, או לנו זה לא כך בעיה, אבל זה high entry barrier, כלומר אתה חייב לדעת מה אתה עושה. זה לא שתיקח, תקנה פאנל סולארי, שים אותו על הגג, תחבר אותו לאינברטור, תקבל חשמל. זה טכנולוגיה שהיא עתירה בידע ובמדע. איך זה נראה? זו תמונה מתאילנד, undeveloped field, כלומר שדה שפשוט יוצא לו אשן גיאותרמי, או בתמונה פה למעלה, יכול להיות שיש איזושהי זרימה של מים, ויש בריכות טרמיות כאלה חמות וכולי, ככה אתה יודע שיש איזשהו סיכוי לגיאותרמיה מתחת, לא רק, יש הרבה מקומות שיש פוטנציאל גיאותרמי ולא יוצא כלום על פני האדמה, אבל לוקחים כזה מקום, קודחים באר, עם גיאולוגים, בוררים לאיזה עומק כדאי להוריד, לקדוח את הבאר, וכאן אתם רואים בצד ימין למטה, באר קדוחה עם ראש באר, ואז אתה עושה מה שנקרא well-head test, אתה פותח את הראש באר הזה ואתה בודק מה בעצם קיבלת. עד שלא הגעת לשלב הזה, אתה לא באמת יודע מה באמת קיבלת. אתה לא יודע מה הפוטנציאל של תחנה גיאותרמית עד שלא בדקת את בארות הייצור שלהם. ולכן הפיתוח של תחנות גיאותרמיות הוא פיתוח מודיולרי. אתה לא הולך ובבת אחת, הוא חופר 20 בארות ואומר יאללה בואו נעשה 50 מגוואט תחנה. לא, אתה לוקח כל פעם לאט לאט, וגם השדה הגיאותרמי צריך להיות מנוהל. אם אתה תשתמש בו יותר מדי, הוא יגבה לך. שוב, הגייזרס בארצות הברית זה דוגמה מאוד טובה, פתחו שם את כל הבארות, לקחו את כל הקיטור, ואחרי לדעתי סדר גודל של 30 שנה, יום אחד פשוט הכל גבה. וזה קורה, זה קורה בעיקר בתחנות קיטוריות שמוסות על טכנולוגיה קיטורית. התהליך הזה, אם אתה יודע, אם אזור שמוכר ואתה יודע מה אתה עושה, אתה יכול תוך 6 חודשים להגיע לבאר הפקה אחת. אם לא, ואם אתה צריך לעשות כל הפריפיזביליטי טסט והכל, זה יכול גם לקחת 6 שנים. לפני שאתה מתחיל לבנות את התחנה ולהתחיל להפיק חשמל, שזה סדר גודל של כשנתיים, שנה וחצי, שנתיים. בסופו של דבר, זה נראה בערך ככה. זאת התחנה אחת הקטנות שיש לנו בעולם, זה בת בלומה או באוסטריה, בצד ימין למעלה, באר אחת שנותנת 114 מעלות של נוזל בלבד, בפלואו של אם אני זוכר נכון, 110 טון לשעה, עוברת כאן, נותנת 250 קילוואט של חשמל, הנוזל מפה החם עוד הולך לחמם, את המלון של המלון ספא הזה של בת בלומאו, מהמלון הוא מגיע אליהם ב-80 מעלות, הוא יוצא מהם בסביבות 50 מעלות, מהחימום של המלון לבריכות של הספא עצמו, נוזל גיאותרמי, הם משכשכים להם בבריכות, ובסביבות 20 מעלות מזריקים את הכל חזרה. זה אפשר לבת בלומאו להיות בלתי תלויים בגריד. הם מחוברים לגריד, כי צריכים בכל זאת גיבוי, אבל למעשה הם סוג של איילנד. יש להם עצמאות אנרגטית משלהם. התחנה הזאת עובדת מ-2001 באותו קפסיטי עד היום. התחנה הזאת היא באורמסה בקליפורניה, תחנה שלנו, שאורמת מפעילה אותה, 20 מגוואט. אתם רואים פה שתי טורבינות וגנרטור גדול באמצע, עובדת מ-2003. למעשה היא קיימת עוד הרבה לפני, ב-2002-2003 פשוט שדרגנו אותה ממודל ישן יותר שהיה מ-1995 אם אני לא טועה, שדרגנו את התחנה והפכנו אותה למעשה לתחנה של רק שתי טורבינות, היא הייתה תחנה הרבה יותר גדולה. פה אתם רואים את הצוות שמפעיל את התחנה באמטיטלן בניקרגואה, 21 מגוואט, זה הצוות שצריך בשביל להפעיל את התחנה, אוקיי? בגואטמלה, לא, אם זה... גואטמלה, סליחה, ודאי, ודאי, גואטמלה, תודה. הוא מתחרה בטייל ותיק, זה לא ככה. לא, גואטמלה, גם טיטלן, זה ממש טייל.
הדבר החשוב, ואני חוזר אליו עוד פעם, כל מקור גיאותרמי משתנה ברגע שאתה מכניס ומתחיל לעבוד איתו, הוא משתנה. הטכנולוגיה שלנו מספיק גמישה בשביל שנוכל להתאים אותה בלי יותר מדי שינויים. אבל חייבים לעקוב אחרי המקור הגיאולוגי, ואם זה מנוהל נכון, it's for life. זה מה שפנטסטי בזה. אוקיי, אני לא אעבור פה על כל הדברים, אבל זה מולטי דיסציפלינר. כל הגורמים וכל הדברים שצריך לעבור, עד שאתה מגיע למצב שבו אתה מתחיל להפעיל תחנה ולטפל בה, זה לחלוטין לא פשוט. ואין שום ספק, יש לנו פה וגם ביבנה, דיסציפלינות שונות לחלוטין, מהנדסי חשמל, מהנדסי מכונות, תרמודינמיקה וכו' וכו'. בקצרה, עוד פעם, מה זה ה-ORC? בגדול, אנחנו לוקחים כל מה שיוצא מתוך האדמה, מעבירים אותו בתור מחליפי חום, יש את הוואפורייזר שהוא מעדה את נוזל העבודה מנוזל לעדים, המקור חום שלנו יוצא יותר קר ועובר לפרי-היטר שמחמם את נוזל העבודה, ואז מזריקים את כולו חזרה. המעגל השני, ולכן קוראים לזה binary cycle, נוזל עבודה, אנחנו משתמשים בדרך כלל בכל מיני סוגים של פנטן, אורגני, שרותח פחות בטמפרטורה יותר נמוכה ממים, ושהעדים שלו לא מתחילים להתאבות בתוך הטורבינה, זה הגדולה שלה. אנחנו מחממים את הפנטן לפני רתיחה, תהליך הרתיחה והפיכה לעדים נעשה פה, העדים עוברים לטורבינה שהיא של אורמט, טורבינה של בין 2 עד 6 שלבים, סינכרונית, אין לנו כאן גיר, מסתובבת ב-1500 או 1800 RPM, תלויים באיזה הרץ אתה רוצה את זה. העדים יוצאים כעדים, אבל בלחץ יותר נמוך כמובן ויותר קרים מהטורבינה, אין עיבוי, ולכן הטורבינה, גם אם פתחנו עכשיו טורבינה שעבדה אצלנו באיסלנד קרוב ל-30 שנה, נראית כמו חדש, עובר בקירור, כמו כל מעגל של חשמל, רק שאנחנו יכולים להשתמש בקירור אוויר, 90, יותר מ-90% מהתחנות שלנו עם קירור אוויר, אבל מישהו רוצה קירור מים, תפדל, וחוזר חזרה חלילה. זה הכי פשוט, תיאורטית. אבל, כשאתה בא תכלס ואתה בוחן מה מקור החום שלך ואיך אתה מטפל בו, אתה מגיע לקונפיגורציות שונות ומשונות בשביל לעשות התייעלות מלאה של המקור הגיאותרמי שלך. אתה מעוניין, מאחר והקידוחים הם יקרים, אתה מעוניין לנצל את המקור חום שלך בצורה הכי טובה, ואז יש לנו כמעט כל תחנה שונה מהאחרת שלה, וכל תחנה מתוכננת לריסורס שלה, ויש הרבה מאוד סוגים כאלה של תחנות. ככה נראית תחנה, אתם רואים כאן את הוואפורייזר, אתם רואים פה את הפרי-היטרים, פה אחורה רואים את הטורבינה, הלבן כאן מאחורה זה הגנרטור. מחליפי החום זה הדבר הגדול שאתם רואים גם כשאתם נכנסים בגוגל ארס ותראו תחנות שלנו, קודם כל תבחינו במחליפי החום, מהגנרטור הקבלים עוברים פה במקרה הזה מתחת לקרקע, יוצאים פה והולכים לתחנות, קרון תקשורת ובקרה שלנו, ומשם הם עוברים לסאבסטיישן שנמצא פה מימין. המקור הגיאותרמי במקרה בתחנה הזאת היא 7.5 מגוואט, מגיעים מארבע בארות, פה אתם רואים צמד צינורות שבא מאחד הבארות, הקטן יותר זה התמלחת, גדול יותר זה הקיטור, הם עוברים איפשהו פה בצד שמאל שלא צילמתי, הם מתחבר הכל ביחד ועובר ומפוזר פה לשני הצדדים. ככה נראית תחנה שלנו. לא יוצא ממנה תכלס שום דבר, הדבר הזה שפה למעלה עבר אחרי זה, זה הוצאנו בשביל CO2 שעבר להפקה של CO2 במפעל של לינדה שהוא קם פה מאחורה, יש רעש כשאתה מתקרב אליו כמובן, אבל גם מרחוק לא נראה שום רעש. ליד רינו, סטימבוט, כמו שאמרנו, זאת התחנה הראשונה שהייתה ב-1993, היום יש פה 7 תחנות באזור שהוא שמורת טבע. האזור פה הוא שמורת טבע, ועדיין יש לנו אישור לבנות פה תחנות כוח. כל התחנות האלה נותנות כ-100 מגוואט חשמל במיטבם. כולם מנוהלות מחדר בקרה אחד, שני מפעילים 24/7, אבל כל התחנות האלה מופעלות מחדר בקרה אחד, כמובן שיש צוות תמיכה טכני, מהנדסי וטכנאי חשמל ומכניקאים וכו'. קרובים מאוד לשכונות של רינו, אין שום בעיה, אתם רואים את השכונות של רינו,
התחנות האלה חלקם הם גם עם קיטור, חלקם הם רק שאובות. פה אתם רואים תחנה שלנו בניו זילנד, זאת למטה התחנה של התמריקי של יותר מ-95 מגוואט, 4 יחידות של ORC של אורמט. ברקע אתם רואים תחנה שהיא קיטורית עם מגדל הקירור הגדול הלבניה שמוציאה שן לבן, תחנה שהתחילה, או הקי התחילה ב-106 מגוואט, בגלל שינוי בריסורס, כי הם שאבו קצת יותר מדי, היא ירדה ל-46 מגוואט. אוקיי? אתם רואים פה איך זה נראה, הדברים האלה. אני מאוד מאוד מקצר בעניין הזה. לגבי מולטי אפליקיישן, מאוד מאוד חשוב, השוק, הקומישנר האירופאי שם דגש במאוד, אוקטובר, נובמבר 22, יצאו סט רגולציות חדשות בתחום של אנרגיה מתחדשת בשוק האירופאי, והם שמים דגש מאוד על אנרגי אפישנסי, וזה אחד הדברים להביא לאנרגי אפישנסי. זה אומר שכתוצאה, אחרי שאנחנו מפיקים חשמל, אנחנו יכולים עדיין לספק את מה שצריך בשביל חימום סביבתי, לספיים, לטיפול בדגים, לייבוש של מזון, לחימום של חממות, MED desalination, לא reverse osmosis, אבל MED desalination, אנחנו יכולים לעשות בצורה מאוד יפה, ואני מנסה לשכנע את היוונים הרבה זמן, לדעתי יותר מדי זמן, שכדאי להם להשתמש ביותר משיש להם באיים, ולנצל את זה, ולעשות גם דיסלינציה של מים באותה הזדמנות, וכמובן שימוש ב-CO2, שלא בכל המקומות, אבל חלק מהמקומות הוא יוצא החוצה, ויש כל מיני אפשרויות לסנטז את ה-CO2 לשימושים שונים. אנחנו מאוד מעודדים לעשות את הדברים האלה, זה חלק מההתייעלות והיופי של התחנות האלה. אוקיי, בקצרה עד כאן על גיאותרמיה. גיאותרמיה, כמו שאמרתי, זה בייסלוד, אנחנו נגוע לזה בשקף האחרון, הוא מאוד מאוד חשוב, וכשאנחנו מדברים על אותם מקומות שבהם אפשר לייצר חשמל בגיאותרמיה, ואנחנו מדברים על מיקרוגרידים, או מה שנקרא גם PPG, Personal Power Generation, צריך איזשהו גורם שייתן לנו את הבייסלוד, ואם יש גיאותרמיה זה פתרון נפלא. אם אין גיאותרמיה יש עוד פתרונות אחרים טובים שקיימים, אבל אנחנו חייבים את הבייסלוד. דרך אגב, זה אחת הסיבות שאנחנו צריכים סטורג' לכל ה-PV וכל החבר'ה האלה, זה שישמש לנו במקום בייסלוד שייתן לנו 24/7. אני רץ, אלא אם עמוס אתה רוצה לעצור פה רגע או שאני ארוץ? לא, לא, בוא תתקדם. אולי רק הערה אחת פה, הציעו כמה אנשים לגבי הארץ, מקומות כמו חמת גדר, חמי יואב, חמי נווה מדבר ואילת, שעשוי להיות גם פוטנציאל לעומק. כן, בהחלט, אנחנו בדקנו את המקומות האלה, וחוץ מחמת גדר יש עוד אזור, אפילו יותר צפונה, שיש בו נביעות של מים חמים. בדקנו את המקורות האלה, כשאתה עושה, יש לך גיאוכימיה של המקורות, אתה מגלה שהטמפרטורות שאפשר להגיע להם, גם אם בעומק של 3, 4, 5 קילומטר, הן לא מאוד גבוהות. זה נכון שלאורך כל השבר הסורי-אפריקאי, סביר להניח שחום תת-קרקעי יגיע יותר קרוב, בגלל הסדקים שקיימים. לצערנו זה לא זיהינו עד עכשיו טמפרטורות שמתאימות לנו. אנחנו רוצים טמפרטורות של חום, של נוזל, גיאותרמי שיהיה מעל 110 מעלות. וזה אין לנו פה. אבל בעוד שאלה משלימה, כן, אנחנו עוסקים בחדשנות, עוד פעם, לא מבין גדול בעניין, אבל נדמה לי שמפתחים היום טכנולוגיות כדי להגיע לעומקים של 5 קילומטר או 10 קילומטר, יש משהו כזה או ש... אולי נדבר על זה בסוף, אבל בקצרה מאוד. אוקיי, יש לא בדיוק דבר כזה, ויש כל מיני טכנולוגיות חדשות, והנייר סובל הרבה מאוד רעיונות. המציאות קצת פחות, אבל אנחנו נדבר. בסוף ממאה הרעיונות למניעה, רעיון אחד. כן, נכון, נכון. אוקיי, אנחנו לוקחים בעיקרון את אותה טכנולוגיה בדיוק של Organic Ranking Cycle שאנחנו מפתחים פה, ואנחנו אומרים, תן לי כל מקור של חום, אני לא חייב להיות תלוי רק בגיאותרמיה. כל מה שיכול לחמם לי, תביא משהו בטמפרטורות גבוהות יחסית, אוקיי, 110 ומעלה, אני יכול לבחון אם אני יכול להפיק ממנו חשמל. אז אנחנו מבוססים למעשה על אותה טכנולוגיה,
ואז אנחנו יכולים להתחיל להסתכל על חום אבוד מתהליכים תעשייתיים או מכל מיני סורסים אחרים, ביום מסה וכולי, ואיך אנחנו יכולים לייצר מהם חשמל. למעשה עד 21-22 היה מאוד קשה לעשות כאלה פרויקטים, כי נעשו, יש לנו פרויקטים כאלה במפעלי מלט מ-1990, אבל היה מאוד קשה מכיוון שאתה בא למישהו שהביזנס שלו הוא לעשות מפעל ברזל, מפעל פלדה, מפעל מלט, מפעל זכוכית וכולי, ואתה אומר לו, תשמע, יש לך המון חום אבוד, בוא אני אתן לך חשמל. והוא היה אומר, עזבתי באמא שלך, א', אני לא מקבל כלום על החשמל הזה, ב', החשמל שלי מסובסד על ידי הממשלה, גם לא עולה לי הרבה, וג', מה אני מבין בחשמל? אני עכשיו אכניס פה תחנת חשמל לתוך המפעל שלי, או תהרוס לי את הקו ייצור. זה השתנה. זה השתנה כי מחירי החשמל עלו, זה השתנה כי המודעות לסביבה עלתה בצורה מאוד משמעותית, וכמו שאמרתי כבר קודם, באוקטובר, נובמבר 22, ה-EU Commissioner הכניס סדרה חדשה של רגולציות ל-Energy Efficiency and Carbon Footprint Reduction, שכולל מצד אחד אינסנטיב למפעלים שיש להם חום שיעורי, אם הם ינצלו את זה לייצור חשמל, מצד שני כנסות אם הם עד בחלק מהמקומות 25, חלק מהמקומות 30, לא יעשו את זה. והאינסנטיב אומר גם מחירי חשמל יותר טובים שהם יקבלו על כל מגוואט שהם ייצרו בעצמם, הם יקבלו מחיר חשמל שהם צריכים לצרוך, כי ברוב המקרים לא מספיק חשמל מקבלים מזה, אז יקבלו מחיר יותר טוב מהחשמל שהם צורכים, וכמו שאמרתי גם כנסות. אז הדברים השתנו ואנחנו מתחילים לרוץ אחרי זה, וממש ב... ימים אלו, סליחה על השמעת השם המקולל טורקיה, אבל אנחנו בטורקיה היום בפרויקט עם חברת הגז שלהם להשבת חום אבוד מתחנת דחיסת גז, דבר שעשינו בהרבה מאוד מקומות בארצות הברית, אז גם טורקים מדברים על זה, גם ביוון אני מדבר על זה, מפעלי מלט שונים אנחנו מדברים איתם על זה, יש התעוררות בתחום, וזה מעניין וחשוב. כמו שאמרתי, בעיקרון, אתם רואים בצד ימין אותה טכנולוגיה בדיוק. זה לא משנה לנו. תגיד לי כמה טמפרטורה אתה נותן לי, באיזה פלואו, תגיד לי באיזה טמפרטורה אתה רוצה את זה בחזרה, אני יכול לתכנן את זה, כי אנחנו עושים הכל custom made, ואני אגיד לך כמה חשמל אתה יכול לעשות. מצד שמאל, זאת השאלה. או שיש לך מקור חום שאני יכול להכניס אותו ישירות, למשל, בבתי זיקוק שצריכים לקרר את הנפט הגולמי, אז אין לי שום בעיה להכניס נפט גולמי לתוך המחליף חום שלי, כי גם מהצד השני יש לי חומר קרבוני כמו הפונטן, וזה לא סיפור גדול. או, ויש כל מיני סיבות, לא רק בגלל החום, אני מכניס כאן עוד מחליף חום נוסף שמחליף, ממיר את החום מהגזים או מהמקור החום שלי לשמן טרמי. פה אני צריך את הגזים בטמפרטורות יותר גבוהות, אבל ברוב המקרים הגזים במלא הם בטמפרטורות יותר גבוהות, אגזוז גזים מכל מיני מקורות, ואז זה מאפשר לי למשל לאסוף חום ממספר מקורות חום שונים באותו אתר, זה מאפשר לי להתרחק מאוד רחוק מאזור הייצור, כי השמן הטרמי, אני שם אותו בצינור עם בידוד, ואני לוקח את זה 200, 300, 400 מטר הצידה, אין שום בעיה בעניין הזה. הטכנולוגיה מבחינתי היא בדיוק אותו דבר. השאלה היא, המרת החום, כך שיתתאים לי לטכנולוגיה, וזה בעיקר הדבר שאיתו אני עובד עם לקוחות, כשאנחנו מדברים איתם על איך לבנות להם טכנולוגיה. פה בארץ אנחנו בדקנו כבר כמה וכמה מקרים יש מקומות כאלה. למשל, סתם בתור דוגמה, מפעלי המלט של נשר, יש להם הרבה חום אבוד, כי התהליך של יצירת מלט הוא תהליך רווי חום. אלא מה? חומר הגלם של המפעלים, שזה האבן שנחצבת במחצבות שלהם, הוא רטוב יחסית. והם, בחוכמה גדולה, משתמשים בחום הזה השיעורי שלהם להתחיל לייבש את החומר הגלם לפני שהוא מגיע למפעל אצלהם. וזה הגיוני, כי זה הרבה, זה התייעלות מאוד טובה של האנרגיה, אבל לא נשאר להם בעצם חום של לייצר חשמל. מפעלי ים המלח, דיברנו איתם כמה פעמים על אפשרות של ניצול של חום, אני לדעתי יש שם פוטנציאל, לא מאוד מאוד גדול, אבל אפשר לעשות איתה משהו, מכל נסיבות זה לא מתקדם. בזמנו דיברנו עם מפעלי נייר חדרה, יש להם הרבה, הם משתמשים בכיתור, יש להם הרבה חום אבוד, אבל הם החליטו לבנות תחנה משל עצמם, יש להם תחנת כוח אישית של 200 מגוואט, הם לא צריכים למעשה עוד חשמל, אז יש כל מיני סיבות, אבל אנחנו מאוד זמינים לדון בכל מקרה של
תהליך תעשייתי בארץ שיש בו חום אבוד מכל גורם שהוא, ולראות מה אפשר לעשות. אנחנו מאוד נשמח לעשות פרויקט בארץ. זה, כמו שאמרנו, Recovered Energy Generation, REG, או השבת חום מתהליכים תעשייתיים. כמה דוגמאות של מה שעשינו בעולם, תחנות חיסת גז בקנדה, יש לנו סדרה שלמה כזאת, זה תחנה של 6 מגוואט, לא רואים פה את התחנת חיסה עצמה, הצינורות בצד שמאל מובילים אליה, מפעל זכוכית באיטליה של 2.3 מגוואט, הדבר הגדול הזה פה בצד ימין זה המחליף חום מהגזים לשמן הטרמי, התחנה שלנו נמצאת בצד שמאל פה יותר, כמעט לא רואים אותה, כאן אתם רואים ריפיינריז שוב בקנדה, 22 מגוואט, יחידה גדולה מאוד, שמנצלת את כל החום האבוד מבתי הזיקוק האלה, ומפעל מלט מ-1990-91, הידלברג-לנגפורד, הידלברג סמנט, זה כאן בצד שמאל, המחליף חום של החום שיוצא מהמפעל מלט, כאן אתם רואים את שני הצינורות של השמן, החם שהולך והקרי יותר שחוזר, הם ביקשו שהתחנה תהיה בתוך מבנה, אז אתם רואים את המבנה, וכיוון שאין להם מספיק מקום, על המבנה בנינו את האייר קולר. שוב, היכולת היחידה של אורמט לעשות את זה, כי אנחנו בונים ומתכננים את הכל. זה רק חלק מהדוגמאות שיש לנו. מהקונטרול רום, תחנת הבקרה של התחנה הזו, התחנות האלה יכולות להיות בכל מקום שהוא בעולם. במקרה הזה, אתם רואים לאורך צינור הגז של אליינס, האדומים זה תחנות ששייכות לאורמט, אנחנו בנינו אותם ואנחנו מקבלים חום מצינור הגז ומוכרים את החשמל, הצהובים זה התחנות שאליינס עצמו החליטו שהם משקיעים בהם, הכל מנוהל מרינו, מנבדה, מאותו חדר בקרה שראיתם קודם, יש להם לכל יחידה כזאת מצלמה, יש גדר מסביב, unmanned, והקונטרול, הפאנל בקרה פה בצד ימין, שאפשר גם לעשות פיין טיונינג לתחנה, וגם במקרה חירום, פשוט ללחוץ על הכפתור האדום והיא תיסגר. הכל רימוטלי. יש לנו 15 תחנות כאלה לאורך כמה קווי גז בארצות הברית, בממוצע של משהו בין 4 ל-6 מגוואט כל אחת מהן. בקצרה מאוד, איך זה נראה? ככה זה נראה. יש לכם תצריף עם הגנרטורים, עם הטורבינות שדוחפות את הגז, שומרות על 80 בר בתוך צינור הגז. אתם רואים את הערובה של הטורבינה המקורית, כאן שמנו דייברטר, שיסגור אם צריך. הגזים עוברים למחליף חום. כל זה גזים, זה דקטים מאוד מאוד גדולים ויקרים, אנחנו רוצים שהם יהיו ממש יותר קצרים. במחליף חום, השמן הטרמי מתחמם, הולך לאורך הצינור, בנקודה הזאת מתחבר עם היחידה של השמן הטרמי של הטורבינה השנייה של המדחס, והולכת לה מעבר לגדר, מעבר לאזור שהוא הזרדיאס, אזור הסכנה של הגז, והתחנה שלנו ממוקמת בחוץ, זאת תחנה של 4 מגוואט, אתם רואים בגדול גנרטור, הטורבינה פה מאחורנית, מחליפי החום שלנו, בסיום התהליך, השמן הטרמי הקר יותר חוזר חזרה ועובר את כל התהליך. עקרונית, פשוט. דרך אגב, הרבה יותר פשוט מגיאותרמיה. הרבה הרבה יותר פשוט. ככה זה נראה מקרוב, אתם רואים את הגנרטור, אתם רואים את הטורבינה, מחליפי החום. יחידות שלנו עומדות בחוץ, לא מעניין אותנו קור, לא מעניין אותנו חום, זה ליד לס וגאס. שלוש טורבינות של דחיסת גז, היחידה שלנו, כמו שאמרנו שוב, בחוץ, רחוק מאזור הסכנה של הגז, קור, חום, הכל עומד בחוץ, חי טוב מאוד. כמה תמונות נוספות מטורבינה כזאת שנמצאת בהרים גבוה ביוטה. וזהו. בגדול, זהו. בקצרה, על מה שאנחנו מדברים על הפיוטשר, ופה מה ששאלת נמצא גם פה, אנחנו, אני חוזר קצת על מה שאמרנו גם בוובינרים הקודמים, העתיד של שוק החשמל ושל שיווק החשמל בעולם הולך לסמארט גריד ולפי-פי-ג'י, אנחנו מדברים על פיז'ן ופיוז'ן, מה שעודד דיבר איתנו לפני כמה זמן, שלדעתי זה מלהיב מאוד, לדעתי זה עוד לא ברמה שאנחנו יכולים להגיד בואו נקים תחנות, אבל אין ספק שזה עתיד חזק מאוד, אנחנו מדברים על צורך חשוב מאוד בניהול של כל הרשת, ואנחנו צריכים
שבכל מיקרוגריד ובכל רשת כזאת יהיה לנו בייסלוד או סטורג'. סטורג' זה למעשה תחליף של בייסלוד. הוא יש לו את הפרוסים ואת המינוסים שלו, אבל הבייסלוד הוא מאוד חשוב. והגיאותרמיה זה הבייסלוד הנקי והירוק ביותר שאפשר לחשוב עליו ב-24/7, אם יש לנו ריסורס כמובן. עכשיו לגבי מה שאתה שאלת, לגבי הקידוחים העמוקים, יש כמה some miss to not to discuss. יש באיסלנד לא מזמן עשו קידוח פלזמה, קדחו עם פלזמה בתוך האדמת בזלת שיש להם שם, הגיעו לעומק מאוד עמוק והגיעו לטמפרטורות מטורפות. כן, זה אפשרי, שוב, אם הריסורס קיים, לא בכל עומק תמיד נקבל את הדברים האלה. אני מזכיר לכם שוב שאנחנו צריכים שגם יהיה שם נוזל, שאנחנו צריכים את המים, את מה שיעלה לנו למעלה. שתי מילים שמסתובבות בתחום הזה והרבה מאוד שנים, ואני עדיין, אני אומר, בהרצאות שנתתי בכנסים, אמרתי, אני לא רוצה להיות כמו ההוא שב-1910 עמד על הבמה וצעק, האדם לעולם לא יעוף. אז יכול להיות שיום אחד זה כן יהיה כלכלי ואפשרי, אבל hot dry rock זה הרעיון שקיים כבר לדעתי כמעט 20 שנה בעולם. בואו נקדח, נגיע למקום שחם, נזרוק פנים המים, ואז הם יצאו חמים. שוב, על הנייר זה פנטסטי, תכלס, עוד אף אחד לא הצליח להוכיח לנו שאפשר לעשות את זה בצורה שהיא כלכלית, שהיא כדאית ושהיא יציבה. אוקיי? אז רעיון מאוד נחמד, אבל תכלס עוד לא ראינו אותו באמת אפשרי מבחינה כלכלית. EGS זה Enhanced Geothermal Services, זה סוג, זה מין by product של ה-HDR, זה כל מיני פתרונות ורעיונות של איך לעשות את הגיאותרמיה יותר קלה, למשל להכניס את המחליף חום לתוך הבאר, ושכל התהליך יקרה בתוך הבאר, ואז לא צריך להוציא אותו החוצה, ואז יש הרבה מאוד שאלות אופרטיביות שמי שמציע את זה לא מבין מה זה אומר, אם יש לנו תינופת בתוך המחליף חום, אצלנו אתה, כמו שאמרתי, עוצר את התחנה ליום, יומיים, שלושה, מנקה אותו וממשיך הלאה, אם המחליף חום בתוך הבאר אתה בצרה. זהו, מבחינתי השתדלתי לעמוד פחות או יותר בזמן, אני מקווה, כן, כן, כן. אני בהחלט פתוח לשאלות. אז תראה, יש ככה, אז בואו נעשה ככה. יש קודם כל פה עוד שאלה לגבי נושא של מיקומים, האם זה רלוונטי לקידוח במי ים, למשל במים הטריטוריאליים, או נגיד נלך למים הכלכליים של ישראל, זה בכלל משהו שהוא רלוונטי, יכול להיות על סדר היום? תראה, עקרונית, אזור המים הגיאותרמיים שהם מתאימים לנו הם בעומקים שסביר לנך שאין שם ים. אנחנו מדברים על בערות בעומקים שבין 750 מטר לגרמנים חפרו גם ל-5 קילומטר. אם אנחנו נדע שיש מקור גיאותרמי בעומק סביר של ים שכדאי לקדוח אליו, אפשר. כמו שקודחים גז, זה אותו דבר, זה קידוח יותר פשוט אפילו מקידוחי גז ונפט. עקרונית אפשר. אבל עד היום אני עוד לא שמעתי שמישהו עשה את זה, אבל מבחינת התכנות, כן, אפשר. טוב. עכשיו יש פה כמה שאלות שנוגעות לענייני סביבה. הזכרת תמלחת, איך זה משפיע או לא משפיע נושא מי תהום? אנחנו לא עוברים במי תהום. אנחנו עוברים דרך המי תהום. המי תהום שמשמשים אותנו נמצאים בשכבה אקוויפרית שונה לחלוטין מהנוזלים הגיאותרמיים. יש לנו מקומות שבהם אתה מדבר אפילו על 3 או 4 שכבות שונות של מים. המי תהום שאנחנו משתמשים בהם לשתייה, שהם מים מתוקים, זה לא המקורות של הנוזל הגיאותרמי שלנו. במקומות שיש מי תהום, אתה קודח דרך המי תהום, אתה שם שם צינור אטום, שהמי תהום לא יחדרו לך, אתה לא מעוניין להרבה את זה, כי הם יקררו לך את המים הגיאותרמיים. התמלחת היא, המים הגיאותרמיים, כמו שהם יצאו מהאדמה, אנחנו לא מוסיפים להם מלח משהו, מקסימום, אם אתה, גם אם אתה מוציא מזה כיתור,
בסוף התהליך אתה מחזיר את הקיטור חזרה, אני אעבור שנייה לכאן, איפה זה היה, אופה, עוד אחד, ניתן לכם דוגמה איפה אנחנו, היה לנו פה, הנה, אתם רואים את זה בצד הימני כאן, כאשר יש לנו ופורייזר, הקיטור הופך להיות קונדנסט, הוא הופך להיות נוזל שהיה קיטור קודם, אנחנו מזריקים אותו חזרה, כלומר הוא מדלל חזרה את הנוזל הגיאותרמי שיצא לנו. התמלחת עם הקונדנסט חוזרים חזרה לתהום. לא למאה התהום, אלא לשכבה הגיאותרמית ששם הם התחממו. זאת אומרת, זו שאלה מאוד מאוד רלוונטית, אנחנו פשוט מדלגים השלב של מי תהום, לא מתערבים בהם. אוקיי, עוד שתי שאלות בנושא סביבה, אז אחד זה בנושא של חפירה לעומקים, האם לא עלולים להיות נזקים בדומה לפרקינג, זה דבר אחד, ולגבי הנושא של שחרור הפדח, פחמן דו חמצני, האם, איך זה מסתדר עם ענייני הסביבה? אז ככה, כל עוד אתה שומר על לחץ ואתה משתמש ב... אתה לא מייצר קיטור, שזה קורה בהרבה מאוד מקרים, החל מזה שאין בכלל, האנתלפיה יחסית נמוכה, רוב המקומות שלנו בארצות הברית, אנחנו שואבים מים, לא נוצר קיטור, ואם לא נוצר קיטור, אין בכלל CO2, הוא נשאר מומס בתוך הנוזל שמוזרק חזרה. באותם מקרים שבהם כן נוצר קיטור, וקורה מקרים כאלה, בחלק מהמקרים אנחנו לוקחים את ה-CO2 ומזריקים אותו חזרה, כמו בפונה בהוואי. כאשר אין יותר מדי כי CO2 אין לנו בעיה או אין לנו בעיה, זה מסובך, זה לא פשוט, אבל אנחנו מזריקים את ה-CO2 חזרה, או שמטמיעים אותו חזרה לקונדנסט של הקיטור, או שמכניסים אותו לתוך באר ההזרקה עם צינור עמוק, עד שהלחץ ההידרוסטטי הוא מספיק גבוה בשביל שהקיטור, ה-CO2 לא יברח חזרה וגם לא ייצור לנו כיסא אוויר, ויוטמע חזרה בתוך הנוזל. יש שחרור של CO2 בחלק מהתחנות, ולכן במה שראיתי קודם, זה לא 0, אלא זה 0.8. הנה. לכן אנחנו אומרים שכן, יש איזה סוג, קצת CO2 כן משתחרר. כמו שראיתם בתמונה של דורה, כאן, שאנחנו אחרי זה, זה הלך ללינדה והם עשו מזה CO2, אבל זה הטיפה, פה יש קיטור פלוס קצת CO2 שמשתחרר. בטורקיה הם משחררים את הכל החוצה, אין פה יותר מדי, אבל משחררים, זה תחנה בטורקיה. כמו שאמרתי, בפונה, אנחנו מחויבים להזריק את זה חזרה, אין חוכמות. אוקיי, יש פה שאלה של גדעון פרידמן, שכנראה גם לא השתכנע בעניין, האם אתה יכול להסביר טיפה יותר למה HVR לא עובד? אוקיי. אני עוד פעם, אני נזהר להגיד, זה לא עובד. עוד לא ראינו שיש לזה התכנות כלכלית עסקית. בואו נגדיר את זה ככה. מה שאתה לא... קודם כל, הרעיון הכי פשוט זה תקדח ותזריק פנימה ותקבל חזרה. עכשיו אתה מזריק פנימה מים לקידוחים של בואו נגיד 2,000 מטר. אין לך מושג מה יקרה להם שם, אין לך מושג לאן הם יתפזרו. ואתה לא, ולא יודע מה תצליח להוציא מזה חזרה. אוקיי, אז אומרים לנו, בוא תעשה קידוח ורטיקלי, ותיצור חטא. כלומר, תקדח, תעשה קידוח ורטיקלי, ותוציא את זה חזרה מהצד השני. גם, אני לא יודע מה ילך לאיבוד בדרך, וגם, מה שאני אצטרך, השקעת החשמל שאני אצטרך בשביל לקדוח, או בשביל לשאוף בחזרה, או שניהם, תביא למצב שספק אם יהיה כדאיות כלכלית לייצור חשמל מתוך כל העסק הזה. גם הטמפרטורה שאתה תגיע אליה לא לגמרי ברורה איך היא ומה היא, ושוב, אני לא יודע מה יקרה שם למטה. שאלו קודם מה קורה עם קידוחים במצב, אם לא עוצרים פרקשנל, אבל למשל, אם במצב כזה, יש כל הסיכויים שאתה תזריק פנימה מים, לך תדע מה יקרה שם אחורה. אתה יכול ליצור סוג של פיצוצים ופרקשנל, כן, סדקים משניים בתוך האזור שאתה קודח בו. עוד לא ראינו פתרון שהוא פתרון כלכלי הגיוני למאזן שלם של HDR. יכול להיות שיום אחד יעשו את זה. מה עם מערכת סבורה בעצם? איזה מערכת?
סגורה של הזרמת נוזל ואיסוף מחדש במערכת סגורה. תראה, או שוב, עקרונית זה נכון, גדעון, אפשר לעשות את זה במערכת סגורה, אבל אתה מדבר פה על מערכת שהאורך שלה הולך להיות, תיתן לחמאס לקדוח את זה כנראה, כי זה הולך להיות סדר גודל של 6-7 קילומטר מערכת סגורה. והשאלה היא מה היה, איך היא התחזוק שלה וכו'. שוב, אני אומר, אני יכול להיות שיום אחד נמצא את הפתרון הנכון לקבל את כל המאזן שזה יהיה כדאי. כרגע עד היום, ואנחנו מסתכלים על זה הרבה מאוד שנים, לא ראינו את זה. טוב, יש לנו פה עוד שאלה מעניינת, לא טכנולוגית, אלא שאלה מתחום כלכלת הסיכונים. עד כמה בדיקת התכנות לתחנת כוח גיאומטרית זה ניחוש מושכל, ואיך מחליטים איפה לקדוח וכמה סיכויים שיהיה התכנות חיובית לתחנה? אחלה שאלה, מצוינת. טוב, זה לסיום, כן. זה הריסק, זה האנסרטניטי של התחנות הגיאותרמיות. עכשיו, היום אנחנו מכירים את העולם, ואנחנו יודעים איפה יש סיכוי גבוה לריסוס גיאותרמי במקומות שזה הגיוני להתמש בהם, ואנחנו נמצאים שם, זה במפה שראיתם קודם. בשביל זה הגיאולוגים קיימים, ולקבוצת הריסוס שלנו יש פתקים על המכוניות שלהם שאומרות, The geologist work is never done. זה בדיוק הנקודה, אתה עושה סקרים, pre-feasibility studies, אתה עושה סקרי קרקע, אתה בודק את המים שכן מגיעים לאדמה, אתה מקבל איזשהו דוגמה על איזה טמפרטורה הם היו חשופים לה, לפי ההרכב החומרים שמגיע, איפה הם היו, אתה עושה, אם זה אזור שאתה לא מכיר אותו, אתה עושה קידוח ניסיון, ואתה בודק כל אותו כל הזמן, ואיזה חבר'ה שנקראים לוגרים, שעובדים לאורך כל הקידוח, וכל הזמן מוציאים ובודקים, איפה אנחנו נמצאים, מה אנחנו נמצאים, אחרי שאתה עושה כזה דבר, והגעת למסקנה שיש לך איפשהו איזשהו התכנות למים, ואתה אפילו יוצא לך קצת מים, ואתה בודק אותם, אתה קודח באר הפקה, שיכולה להיות 9.5 מיניות אינץ' ברוחב, או אנחנו מעדיפים את 13.3 מיניות, שהיא יותר רחבה, אתה קודח כזה דבר, זה הרבה כסף, אתה מניח, אתה מקווה שאתה תגיע לאותו ריסורס שהגעת אליו קודם, ובוא נגיד שאם פעם הסיכוי היה, בוא נגיד, בסביבות 1 ל-7, 1 ל-10 על בערות, היום הבערות הם הרבה, ההתכנות היא הרבה הרבה יותר גבוהה, כי כבר מכירים את האזורים הגיאותרמיים בעולם, עדיין קורה שאתה קודח והבער לא מפיקה את מה שהיא רוצה, מה שאתה רוצה, לא היא רוצה, היא תפיק בדיוק את מה שאם האדמה רוצה, אבל לא את מה שאתה רוצה. וגם, אחרי שעשית קידוח של באר אחת, כדאי, אם זה שטח שאתה לא מכיר, כדאי מאוד שעשה עוד קידוח של עוד באר, ואז תעשה בדיקה של interference test, תפעיל את שתי הבארות ותראה מה ההשפעה שלהם, ואז אתה מקבל דוגמה על הפרמביליות, עד כמה הזרימה שם הולכת. כי יכול להיות שבאר אחת תיתן יופי של זרימה, אבל ברגע שתקדח עוד באר, הכל ירד. כלומר, זה סיפור, כמו שאמרתי, זה מולטי-דיסציפלינרי, יש הרבה מאוד סיכון. היום אנחנו מכירים את הרבה מאוד מהאזורים, ואנחנו יודעים מה הסיכונים ומה הסיכויים שלהם, ואנחנו יודעים פחות או יותר איפה לקדוח ואיך, עדיין יש בזה סיכון. פעם אחת קיבלת באר הפקה, הסיכון יורד בצורה דרמטית. תגיד לי כעורמת מה באר הפקה שלך יודעת לתת, אני אגיד לך כמה בארות אתה צריך בשביל כמה מגה וואט, וכמה אפשר לעשות עם זה, וגם כמה זה יעלה. אבל בהחלט זה בדיוק השלב של הסיכונים הכי גבוהים. אבל היום העולם הרבה יותר חכם ממה שהיה לפני 30-40 שנה. כן, הלוואי שזה נכון. בתחום הזה של הגיאותרמיה, לא, אל תיקח אותי למקומות אחרים. יש הוכחות שהעולם נשאר אותו מטומטם כמו שהוא היה, זה בסדר. טוב, אני ממש מתנצל, שניים הרימו יד, אבל המודוס אופרנדי שלנו שהכל דרך הצ'אט, וגם נגמר לנו הזמן. אז תודה רבה גדי, למדנו, לפחות אני למדתי, היה כמה דברים חדשים ומעניינים. אז תודה רבה לכולם על ההשתתפות, ערב טוב וניפגש בשבוע הבא. תודה רבה לכולם ולהתראות. תודה רבה.